זה החדר שלנו, זה בן אריה, תגיד שלום. שלום בובה. זה השירותים, מרן חרבן פה משהו אש, מסריח, אמבטיה, מראה, הנה המצלם. הנה יוגב, תגיד שלום. אסה ומרן, תגידו שלום, שנייה, תגידו. מרן, תגיד שלום אבל. שלום, אני רוצה להגיד שלום. למי אתה רוצה להקדיש את השלום הזה, מרן? לאמא שלי שבגללה אני פה היום, ולפיסה שאני מאוד מקווה שאני פה כמעט גדולה. וזה הכל. טוב, בואו חרבן. הנה דור חמרה, תגיד שלום. המצב רוח שפתאום עולה, כל המצב רוח בגלל אתה משלבים. רגע, בוא נצא את המעלות. מכוון מסעי, תאמר בואי, אנחנו מכוון מסעי. איזה חבר היה לך שאתה, מה זה? מלון בריזה בזום. זה בריזה פה? כן, לא מעניין, זה לא מעניין. בפזמון. בא לי קנטק. אני מכיר את הבעלים שלי. אבל זה לא פה. הנה, יוגב הביא משהו. יוגב מתלבש. יוגב, אתה שם היום בס? ג'ל? כן, אתה מטפח את עצמך? הנה, הבחור בלי חולצה, יואו, מה קרה? מה אתה שם בו? איזה שירים. קיצר, תפנה את האמבטיה. נראה ליוגב את אמנות הבק, כמו שאומרים. ובשביל בוקס הנחה כבר מסתדר משהו. קיצר. הנה גיא סאריס, תגיד שלום. למי אתה מקדיש את זה? אני מקדיש את זה לאמא שלי, כפרה עליה. שנייה, בוא נראה את המסדרון. קיצר, מסיימים את השידור, ביי.